בעזרת השם נענה על כמה שאלות שהגיעו אלינו דרך האתר. הרבה פעמים נשאלת השאלה, אנשים אומרים קשה להם להתפלל במניין, מה לעשות עם זה? מציאות קיימת, מציאות קיימת וידועה. קודם כל, בוודאי שאדם משתדל בכל כוחו, כשהוא לא יכול להתפלל במניין, כמובן לא להפסיד ולהתפלל ביחידות. ולהשתדל שלפחות יהיה תפילה אחת או שתיים ביום שאדם מתפלל במניין. ואם גם זה קשה, אז ברגע שאדם יכול, שישתדל להתפלל במניין. אם זה לא, בשום פנים ואופן זה לא הולך, כי זה מצב, לפעמים יש גם מצבים קיצוניים כאלה, שאדם מתפלל ביחידות וישתדל ללכת לבית כנסת לשמוע קדיש וקדושה, על ידי זה הוא משלים בחינה של תפילה בציבור. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.